אי פעם שמעתם את הסיפור של רון ארד? רון ארד היה נווט קרב במטוס הפנטום לתקיפת מטרות מחבלים בלבנון. בבוקר של 16 באוקטובר 1986 יצא ארד לגיחת תקיפה בלבנון. במהלך התקיפה נאלץ רון לנטוש את המטוס ונתפס בשבי על ידי ארגון עמל הלבנוני. ישראל חשבה שהיא יכולה לקחת את הזמן במשא ומתן. הם הניחו שרון אמנם סובל, אבל אינה נשקפת סכנה ממשית לחייו. הם טעו, ובגדול. ורון ארד נהרג בשבי. זה מזכיר לכם משהו? יש לנו עכשיו לא אחד, אלא 109 חטופים בעזה. כמו שאז המנהיגים לקחו את הזמן עם החזרתו של רון, במחשבה שהכל יהיה בסדר, היום הם עושים בדיוק את אותו הדבר. למשל עכשיו נתניהו מתמהמה עם עסקה. הוא אומר, החטופים אמנם סובלים, אבל הם אינם מתים. כמו אז גם היום, המחשבה הזאת היא טעות ענקית. עד עכשיו נהרגו בעזה 29 חטופים. רק לפני פחות משבוע חזרו לארץ עוד 6 חטופים שנרצחו בשבי. יש עוד הרבה חטופים חיים בעזה, אבל אם לא נחתום על עסקה ומהר, גם הם ימותו. אתם תחליטו מה תמונת הניצחון שלכם. 70 חטופים שחוזרים בחיים למשפחות שלהם, או 100 רון ארדים.